בעזרת השם נלמד משהו מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה פרשת חוקת. כשאנחנו לומדים את חומש במדבר אז אחד הדברים שמובא בפרשה זה מתחיל בכל עניין של פרה אדומה ומיד לאחר מכן מובא בפרשה העניין של מיטת מרים וההסתלקות של הבאר. אז לא שמים לב בדרך כלל אבל קצת צריך להתבונן בזה שלמעשה בפרשה הזאת יש בסיפור מה, כל מה שקרה לעם ישראל קפיצה של שלושים ושמונה שנים. מדוע? מכיוון שעד הפרשה הזאת כל מה שמובא קודם לכן בחומש במדבר זה הכל מספר מה שקרה בשנה הראשונה והשנייה שעם ישראל יצאו ממצרים. העניין של חטא המרגלים, העניין של קורח, כל זה ועוד שאר המעשים שמובא כל זה קרה בשנה הראשונה והשנייה. למעשה, העניין, מ, מרים נפטרה בתחילת שנת ה-40. זאת אומרת שהתורה עכשיו דילגה 38 שנים, מהשנה השנייה לשנה של ה-40. בדרך כלל לא שמים לב לזה. אז עם ישראל כבר, פה בפרשה שלנו כבר עבר שלושים שנים במדבר. 39 שנים במדבר, ומכאן ואילך כל מה שמובא בחומש במדבר ובתחילת דברים הכל זה בשנה ה-40 של עם ישראל שהם יצאו ממצרים זאת אומרת שזה למעשה השנה האחרונה לפני הכניסה לארץ והמעשה הראשון שהתורה מספרת לנו שהיה באמת בתחילת שנת ה-40, זה חודש ניסן היה בי' בניסן נפטרה מרים אחותו של משה רבנו נפטרה זה התורה אומרת שזה קרה במדבר צין איפה זה למעשה מדבר צין זה מצד קצת שנדע את הגיאוגרפיה, עכשיו זה קצת ללמוד גיאוגרפיה, שנדע קצת איפה אנחנו נמצאים ואיפה אנחנו חיים. היא מתה במדבר צין, למעשה הרי משה רבנו עדיין חי, משה רבנו חי עוד 11 חודש אחרי מרים, היא נפטרה בשנת ה-40 בחודש ניסן והוא בחודש אדר, זאת אומרת 11 חודש אחרי זה, ואנחנו יודעים שמשה רבנו לא נכנס לארץ, מכאן שמדבר צין זה חייב להיות מחוץ לגבולות ארץ ישראל. איפה זה נמצא? אז למעשה אפשר היום ללכת לטייל במדבר צין, מי שרוצה זה לא רחוק, מדבר צין שזה חוץ לארץ זה לא רחוק. אם אנחנו, אם אנחנו נוסעים לכיוון אילת אז יש צומת שנקראת צומת הערבה ששם נכנסים לכביש הערבה, כשאנחנו באים מהכיוון שלנו מצפון שם נכנסים לכביש הערבה, זה צומת הערבה, יורדים קצת למטה אחרי בערך עשרה קילומטר מגיעים ל... יש שלט שיש שם נחל צין. נחל צין זה שייך למדבר צין. זאת אומרת מדבר צין היום הוא במדינת ישראל, אבל באמת זה חוץ לארץ. זה מחוץ לגבולות ארץ ישראל. לעתיד לבוא זה יהיה חלק ממדינת ישראל, אבל היום מי שנוסע לאילת צריך לדעת, הוא נוסע לחוץ לארץ, הוא לא נוסע לארץ ישראל. זה למעשה רוב כביש הערבה הוא כבר נמצא מחוץ לגבולות ארץ ישראל. אז זה מדבר צין, שם מתה מרים. יש אומרים, יש אומרים שזה באזור מכתש רימון, מצפה רימון זה בארץ ישראל אבל המכתש זה כבר מחוץ לגבולות ארץ ישראל, למעשה באזור של מצפה רימון שם מסתיים, מסתיים את הגבולות האמיתיים של ארץ ישראל, יש הבדל בין מדינת ישראל לארץ ישראל, זה רוב, כמו שאמרנו רוב כביש הערבה היום זה כבר חוץ לארץ, אחד, אחד הנפקמינות, אחת המשמעויות ההלכתיות של זה שהיום כל הגידולים בערבה, מכמה קילומטרים שאנחנו נוסעים לערבה, כל הגידולים דרומה עד אילת, זה כבר נקראי גידולים, גידולים של חוץ לארץ. זאת אומרת שזה לא חייב בתרומות ומעשרות, ובשנת שביעית מותר לעבוד שם, כמו שבחוץ לארץ מותר לעבוד בשנת שביעית. אז לכן כל הגידולים שם זה גידולי חוץ לארץ. אז התורה מספרת לנו על העניין של פטירת מרים, וכמובן שכידוע מרים הייתה צדיקה מאוד מאוד גדולה. ואומרת, אומרת, מספרת לנו התורה, שברגע שמרים נפטרה, היה כל 40 שנה שעם ישראל היו במדבר, במדבר, שעם שלם חי במדבר צריך מים. נזכור שמה שאנחנו אומרים שהיו 600 אלף איש, 60 ריבוע, זה רק הגברים מעל גיל 20, זה לא כולל את הילדים ואת הבחורים עד גיל 20, זה לא כולל את הנשים, זאת אומרת עם ישראל היה כמה מיליונים, כמה מיליונים של אנשים צריכים מים, אי אפשר לחיות במדבר בלי מים. מאיפה היה לעם ישראל כל הארבעים שנה מאיפה היה להם מים אז זה ידוע זה הסיפור זה המעשה של באר מרים מה, מה זה באר מרים מיד כשעם ישראל יצא ממצרים ועם ישראל ביקש נגמר להם המים שלקחו איתם ביציאה ממצרים באו ב, בבקשה ובתלונה למשה רבנו מה הוצאת אותנו למות בצמא במדבר ת, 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 תדאג שיהיה לנו מים טוב רק משה רבנו לא יכול לדאוג אלא רק הוא יכול להפנות את הבקשה למעלה, זה נקרא שהצדיק הוא המליץ, זה כמו עורך דין, לפני כמה זמן הייתי באיזה עניין של משפטי, אז העורך דין אמר שם לנאשם, הוא אמר לו תשמע אתה לא מדבר בבית משפט, הוא אמר לו למה? הוא אומר אתה לא יודע מה להגיד, אתה לא יודע איך לדבר, בבית משפט יש שפה מיוחדת, אתה צריך לדעת איך לדבר בבית משפט, אם אתה לא יודע את הכללים, אתה לא יכול לדבר שם, למשל, אם אתה לא רוצה להגיד את זה משהו אם אתה לא קם מיד ואומר כבוד השופט אז כבר, כבר נפסלה כל העניין שלך אז לא כל אחד יודע את זה לכן לומדים לכן לומדים בפקולטה למשפטים חמש שנים כדי לדעת איך לדבר בבית משפט זה כל העניין זה רק, רק לדעת זה, זה תיאטרון וצריך לדעת איך לשחק בתיאטרון הזה אז זה פה בארץ אבל למעלה, למעלה גם צריך שיהיה עורך דין שידע איך להעלות את הבקשות שלנו אז הצדיק מעלה את הבקשות שעם ישראל מבקש ממשה רבנו מים, וכי משה אומר לקדוש ברוך הוא אני יכול לתת להם מים? מה, מי, מי אני בכלל? גם אני צריך מים. אז הוא מבקש את זה, אבל הוא יודע איך לבקש את זה מהקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תלך אל הצור ותכה בסלע, והסלע יוציא לכם מים. וככה שם משה, היכה בסלע והוציא מים לעם ישראל, כל זה היה בשנה הראשונה, וזה היה סלע גדול. הסלע הזה בעצם הלך עם עם ישראל במדבר כל ארבעים שנה. כל ארבעים שנה הסלע הזה הולך, עם ישראל מגיע לחניה, מה הם עושים? מתארגנים, מקימים מעל גדול. זה צריך כמה מיליונים, מקימים עכשיו את המעל, אחד הדברים שעשו, מלבד העניין של המשכן והאוהלים, אז היו עושים תעלות, הסלע היה נעמד באיזשהו מקום, היה טוב איזה מקום, היו מתחילים לעשות תעלות. כל שבט עושה תעלה מהסלע אליו, כל משפחה עושה מה... מה האפיק שלה, השבט עושה אפיק אליה הביתה וכך היה לעם ישראל כל ארבעים שנה מספיק מים, הסלע נותן מים כמה שרוצים אבל אומרים חז"ל שכל זה, שכזה נס גדול שהיה לעם ישראל, כל זה היה בזכות מרים הצדיקה מ מרים זה היה הזכות שלה שבזכותה היה כל ארבעים שנה המים ברגע שנפטרה מרים מה קרה? הסלע הפסיק לתת מים הצדיק כבר לא נמצא פה כדי שהזכות שלו תגרום שיהיה כזה נס שיתנו מים אז מיד הפסיקו המים ברגע שהפסיקו המים אז אנחנו יודעים מה עם ישראל עושה ישר הוא בא לזה קודם כל זה, אנחנו רואים מפה זה מפורש בתורה עכשיו אין מים שאלה משה רבנו השם שאין מים אחי משה ברבנו יכול לעשות ניסים? הוא יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה ניסים, הוא לא יכול לעשות ניסים. מה עם ישראל עושה? במקום, במקום ללכת לבקש מהקדוש ברוך הוא, יש לך התבודדות, תעשה שעה התבודדות, תבקש מים. וירב העם ממשה, ויאמרו לאמור, ולו גבנו בגבר אחינו לפני השם. ולמה הבאתם את קל השם למות במדבר הזה? למה הבאתם את עם השם, את קל השם אל המדבר הזה למות שם? אנחנו ועירנו. אז העם ישראל זה כלל גדול, יש לנו בעיה, אדם שהוא מאמין ישר הולך לריב עם הצדיק, זה, זה כלל גדול, זה כל המחלוקות על הצדיק, קודם כל הולכים לריב עם הצדיק, יש לך בעיה אז מי השם? הצדיק השם, אנחנו לא חושבים שאולי אנחנו צריכים, אולי העוונות שלנו גרמו לנו, אז עם ישראל בא, בא לריב עם, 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 עם משה רבנו, הקדוש ברוך הוא שמע את זה ואמר למשה רבנו ואז הוא מורה, הוא מורה, הוא מצווה למשה רבנו מה לעשות כדי שיהיה עכשיו המשכה של המים אבל הוא אומר פה יש שינוי ואנחנו, זה השינוי הראשון שאנחנו נתבונן בו וידבר השם אל משה לאמור קח את המטה ועקל את העדה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו אתה הולך לעשות עכשיו ניסים אתה צריך להחזיק את המטה שלך ביד מדוע צריך להחזיק את המטה ביד בפשטות בצורה הפשוטה אומר רבנו אריה הקדוש, יש למעלה בעולם הרוחני שנקרא עולם האצילות יש שם מקום שיכול להמשיך ניסים המקום הזה נקרא מטה כדי להמשיך ניסים מהמקום הזה משה צריך להחזיק את המטה ביד ברגע שמשה מחזיק את המטה ביד הוא יכול להמשיך ניסים מהמקום הזה בעולם האצילות שנקרא המטה של עולם האצילות אז הוא אומר לו קח את המטה והקל את העדה אבל איך תמשיך איך תוציא מים מהסלע איך תוציא את זה ואומר ודיברתם אל הסלע לעיניהם, שימו לב, הקדוש ברוך הוא לא אומר למשה רבנו להכות בסלע, בפעם הראשונה לפני ארבעים שנה כשמשה רבנו מיד ביציאת מצרים הוציא מים הקדוש ברוך הוא אמר לו ויכית בצור, ופה אומר לו ודיברתם אל הסלע, זה צריך להבין למה בפעם הראשונה משה רבנו גם עשה נס גדול, להוציא מים מסלע לכל עם ישראל למשך ארבעים שנה זה נס גדול מאוד אבל אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו והיכת בסלע עכשיו הוא אומר ודיברתם אל הסלע והשקית את העדה ויתביירם ויקח משה את המטה מלפני השם כאשר ציווהו ויקילו משה ואהרון את כל הקהל ו... ויאמרו להם שימונה המורים אמין הסלע הזה נוציא לכם מים וירא משה את ידו וייך את הסלע במטהו פעמיים ויצאו מים רבים ותשת העדה ובעירם פה מיד מתעוררת שאלה מאוד מאוד גדולה שאלה גדולה, מילא אומרים לנו לעשות משהו, אנחנו שלוש דקות אחרי זה כבר שוכחים, לא מבינים מה אמרו לנו, מתבלבלים, אבל זה משה רבנו, משה רבנו הוא לא כמונו, הוא לא מבולבל כמונו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו במפורש, ודיברתם אל הסלע, ופה התורה אומרת, וירא משה את ידו וי, ויח את הסלע במטהו פעמיים, לא פעם אחת, שתי מכות הוא נותן לסלע, מדוע משה רבנו שינה בעצם מהציווי מהדיבור של הקדוש ברוך הוא ומיד מה הוא שומע? מיד הקדוש ברוך הוא מגיב על זה ויאמר השם אל משה ולאהרון יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני כל בני ישראל לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ אשר נתתי להם וזה אומרת, התורה אומרת הם המי מריבה שרבו בני ישראל את השם ויקדש בם בעצם פה התורה מגלה לנו את הסיבה שמשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל התורה אומרת לנו שמשה רבנו בגלל שהוא שינה מהמה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו ד... ודיברתם אל הסלע, ודיברתם בלשון רבים זה הכוונה אתה ואהרון ומכיוון שמשה היכה בסלע לכן מיד התורה אומרת יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני ישראל לכן לא תביאו את העם לכן אתם לא תיכנסו לארץ ואחרי זה כמה חודשים אחרי זה פרשת בית חנן, משה רבנו 515 תפילות מבקש מהקדוש ברוך הוא רק ללכת דלת אמות בארץ ישראל אפילו את הדלת אמות האלה הקדוש ברוך הוא לא מסכים למשה רבנו ואנחנו יודעים משה רבנו לא נכנס לכאורה פה זה, זה פליאה גדולה מאוד כל המעשה הזה זה פליאה גדולה מאוד דבר ראשון מדוע משה רבנו באמת שינה מדבר השם הדבר השני האם בגלל טעות כזאת, אחרי הכל משה רבנו ברוך השם, חלילה לא עשה שום עבירה, לא עוון, לא, לא חטא, לא פשע, לא כלום, אלא לכאורה אנחנו צריכים להגיד, תכף נתבונן בזה קצת יותר לעומק, הוא טעה בדבר השם, בדיבור שהקדוש ברוך הוא אמר לו. על זה משה רבנו צריך להיענש בכזה עונש, לא להיכנס, וכל התשוקה של משה רבנו זה רק להיכנס לארץ ישראל. על מה ולמה חרון האף הגדול הזה, על משה רבנו, מסכן, 120 שנה, כזה צדיק גדול, מוסר את הנפש שלו, התורה מעידה, מושמת, ותורתו אמת. אין לנו, אין לנו צורך להגיד, להוסיף עוד דברים בדבר הזה. אז על טעות כזאת, הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד עליו, שהוא אומר לו, אתה לא נכנס לארץ. תודה רבה, אתה לא נכנס לארץ, לא נכנס לארץ על, ה, על הדבר הזה. לכן, בגלל הקושיות האלה, באמת אנחנו רואים שכבר חז"ל וכל המפרשים של החומש כולם מתקשים מאוד בדבר הזה אנחנו מצאנו לפני שנתיים שלוש שנים מצאנו 17 תירוצים שונים להסביר מה קרה פה את המהלך הזה מכאן מזה שיש כל כך הרבה תירוצים אנחנו רק לומדים את העניין הזה כמה קשה היה לפרש בעצם מה הטעות, מה, מה, מה קרה פה בעצם, מדוע משה שינה מהדיבור וכן הלאה ועל, מה, ועל מה הוא נענש כל כך. יש אומרים, יש פירוש שזה כבר מובא במדרש, אם נשים לב, הוא אומר להם, הוא אומר אחרי שהוא כונס אותם, אוסף <laughs> <coughs> <coughs> אותם, משה רבנו, הוא אומר להם שימון נא המורים אמין הסלע הזה נוציא לכם מים, מה זה המילה הזאת המורים? ما, מה זה שימון נא המורים? אנחנו לא יודעים מה זה המורים, רש"י אומר לנו מה, מה רשי אומר לנו מה זה שיממון המורים, אומר רש"י זה בכלל לא מילה בעברית אלא זה מילה ביוונית, משה רבנו פתאום משתמש במילים מה פתאום הוא התחיל לדבר עם עם ישראל ביוונית מה זה, ומה זה, מה הפירוש של המילה ביוונית? סרבנים, שוטים וסרבנים, אומר, משה רבנו כועס על עם ישראל ומוכיח אותם אז הוא מוכיח אותם בלשון יוונית, מורים זה ביוונית סרבנים ושותים. מה עכשיו משה רבנו פתאום הלך ללשון היוונית, מה חסר לנו, תגיד להם סרבנים, תגיד להם שותים, מה? למה הוא הלך ליוונית? יש כאלה שאומרים פירוש אחר, מה זה המורים? שאתם רוצים להיות המורים שלנו, אנחנו באים לעשות לכם טובות, ואתם אומרים לנו מה לעשות, אתם מורים אותנו. מדוע בכלל משה רבנו כעס פה על עם ישראל? מה הסיבה שמשה רבנו כעס פה על עם ישראל? זו שאלה שמיד, שהמדרש, חז"ל מיד שואלים את השאלה הזאת. אומרים חז"ל שבשעה שמשה רבנו אסף הקהיל את כל עם ישראל, עם ישראל התחיל, התחלק לקבוצות קבוצות, כיתות כיתות, וכל כיתה רצתה שמשה רבנו יוציא מים מסלע אחר. כל אחד היה להם איזה שיגעון. זה אומרים למשה רבנו לא, משה רבנו אל תוציא מהסלע הזה, תוציא מהסלע הזה, כיתה אחרת אומרת למשה רבנו תוציא מהסלע הזה, במילים שלנו בצורה פשוטה, עם ישראל פשוט שיגע את משה רבנו, משה רבנו בא לעשות לכם טובה להוציא לכם מים ואתם עכשיו משגעים אותו, מה אכפת לכם מאיזה סלע הוא יוציא לכם מים, עם ישראל יוציא לכם מים, לא רק זה אומרים חז"ל, שמשה רבנו אמר, שהעם ישראל פנה למשה רבנו היה אפילו לחלק גדול מעם ישראל אפילו נמעש של כאילו משה אתה אולי תוציא מים מה... בלעג הם אמרו לו, אולי תוציא מים מהסלע הזה, לא מהסלע הזה. כל זה על מה ולמה עם ישראל דיבר ככה על משה רבנו. אבל על כל פנים, משה רבנו, על זה הוא הקפיד עליהם. על זה שאתם מדברים בצורה כזאתי. אתם הם, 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 לועגים למשה רבנו, למשה ולאהרון שבאים להוציא לכם מים. על הלעג הזה משה רבנו הקפיד עליהם. לכן הוא אמר להם, שימונה המורים, סרבנים ושותים. בגלל שהם התנהגו בצורה כזאת. לכן הרבה מאוד מהמפרשים אומרים זה פירוש יש 17 פירושים אבל אחד מה17 שהרבה חוזרים אומרים אותו זה בגלל שמשה רבנו כעס על עם ישראל זה היה ניסיון למשה רבנו ברגע שאדם כועס מפה נלמד כלל גדול ברגע שאדם כועס חוכמתו מסתלקת עד מתי עד שהוא יעשה תשובה עד שהוא יצטער שהוא, שהוא כעס אבל ברגע שהוא כועס מסתלקת מהחוכמה. ולכן אומרים מסבירים שלכן משה רבנו, זו הסיבה שמשה רבנו שכח והתבלבל מה שהקדוש ברוך הוא בדיוק אמר לו. הוא התבלבל בזה בגלל שהוא כעס על עם ישראל. אדם כועס ומיד שוכח מה שאומרים לו. וראינו את זה כבר פעם, זו פעם שנייה שקרה את זה למשה רבנו, הדבר הזה. אז זה, מה ש, זה מה שהתורה אומרת, שבגלל כל המעשה הזה, בגלל כל המעשה הזה משה רבנו לא נכנס לארץ. ועדיין קשה מאוד הדבר הזה. מה שתי השאלות ששאלנו קודם, למה בפעם הראשונה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו תכה בסלע ומדוע ה, אז הוא כעס, נו בסדר, אפשר לה, אפשר, אנחנו יכולים להבין למשה רבנו, כל כך חמור העניין הזה שבגלל זה הוא לא נכנס לארץ ישראל, למעשה שתי השאלות האלה כמו שקצת אמר, דיברנו על זה בעבר, כשיש שאלות בחומש או בגמרא צריך לדעת שהקושיות האלה יש להן סיבה לפתוח לנו את העיניים של להתחיל להתבונן שיש פה דברים הרבה יותר עמוקים ואין הדברים כפשוטם. משה רבנו לא היה נגזר עליו לא להיכנס על ארץ ישראל רק בגלל הדבר הזה אלא בעצם יש פה דבר הרבה הרבה יותר עמוק שבגלל זה, שזה בעצם הסיפור העמוק של כל מה שקרה פה עם הסלע. משה רבנו ועם ישראל ידעו בפרט משה ידע את זה שיש כל העניין של הכניסה לארץ ישראל זה לא איזה, עוד איזה שלב שלב בדרך של יציאת מצרים, פשוט הלכנו במדבר, עכשיו אנחנו מגיעים לארץ, זה המקום המיועד שלנו, ניכנס לארץ. אלא, משה רבנו ידע שברגע שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, כל ההנהגה עומדת להשתנות. כמו שהזכרנו את זה לפני כמה שבועות, בשם הזוהר הקדוש ורבנו אריה הקדוש. בשעה שעם ישראל היה במדבר, הם היו תחת ההנהגה שנקראת דור לאה, או הנהגת לאה. והארץ ישראל, ברגע שהם נכנסים לארץ ישראל, הם היו עוברים להנהגה חדשה שמשה רבנו ועם ישראל ידעו את זה שזה יהיה הנהגה חדשה ומהי הנהגה חדשה? ההנהגה החדשה נקראת דור רחל או, או עניין של רחל זאת אומרת יש פה איזה שינוי גדול מאוד בהנהגה שנקרא בלשון המקובלים לאה או רחל מהו השינוי הלכה למעשה מה השינוי עד כמה שאנחנו יכולים להבין מה השינוי בין לאה ורחל מסביר רבנו אריה הקדוש שעם ישראל היה במדבר, עם ישראל היו, היה במקום ובמדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, שנקראת דור לאה. מה זה אומר הלכה למעשה? הזכרנו את זה קצת בעניין המרגלים. למעשה, עם ישראל, עם ישראל לא צריך לדאוג לשום דבר גשמי. האישה אומרת, בעלי, לך תקנה לי, אני רוצה היום לארוחת צהריים ברווזים צלויים עם תפוחי אדמה. מה אומר לה במדבר, בדור לאה, מה אומר לה? אומר לה אשתי היקרה אין, אין בעיה אני הולך להביא לך ברווזים צלויים ותפוחי אדמה מעודים בתנור ואם את רוצה גם סלט עם זה או טחינה מה שאת רוצה אפשר להוסיף על זה. ואיזה הוא שואל אותה גם איזה לחם את רוצה לחם שיפון לחם מלא לחם רגיל מה, מה את רוצה? היא אומרת לו הוא יוצא עם התפריט מהבית מה הוא עושה? הולך מביא מחוץ לאוהל איזה צלחת של מן הוא מביא לה את זה הביתה הוא אומר לה אשתי הנה מה שאת רוצה עכשיו את אוכלת את המן, מה שתחשבי, תרגישי טעמים. חז"ל אומרים, במן, כל טעם שהיו רוצים להרגיש, היו מרגישים כל טעם שרוצים. היא גמרה, גמרו את הסודה של ברווזים צלויים, תפוחי אדמה, אכלו צלחת מן, מה שהם רוצים להרגיש, הם הרגישו באוכל. לאחר מכן האישה אומרת לו, אבל לסיום אני רוצה עוגת קצפת. אין שום בעיה. מביא לה עוד, עוד קצת מן בצלחת, קצת יותר קטנה, צלחת של ליפתן, ואומר לה, הנה עוגת קצפת, תחשבי על עוגת קצפת, תרגישי באיזה לא היה שום טרדה, שום בעיה, שום מציאות של עניינים גשמיים. מה שעם ישראל רוצה מבחינה גשמית יש לו במדבר. זה נקרא, זה אחד הסימנים של דור לאה. לא רק זה, כל יום יש שיעור, יש שיעור תפילת שחרית עם משה רבנו בנץ, מתפללים בנץ, תפילת שחרים, מי השליח ציבור? משה רבנו. בשש בערב כל יום יש שיעור תורה. יום אחד, יום ראשון, שלישי וחמישי בהלכה, ביום שני ורביעי שיעור ב, בחסידות. מי המעביר את השיעור? משה רבנו מעביר את השיעור. יש דבר יותר טוב מזה? לא, לא רק זה, שמשה רבנו העביר שיעורי תורה, יה, היו הרי, היו שם כמה מיליונים צריכים להקשיב, איך, איך מעבירים את זה? אז עוד לא היה אינטרנט להעביר את השיעור, אבל הם לא היו צריכים אינטרנט. משה, כל אחד היה מוציא כיסא מחוץ לאוהל שלו, היה יושב על הכיסא, שזה היה מרחק של קילומטרים, והיה משה רבנו מוסר שיעור וכולם היו שומעים את זה זה מה שעכשיו יש פה מכשירים כאלה אז אנחנו חושבים שזה הדורות השתכללו זה ירידת הדורות בזמן, בזמן משה רבנו לא צריך את כל זה משה מדבר שומעים אותו בכל מקום איפה שהוא רוצה שומעים אותו זה היה אינטרנט אלחוטי בלי, בלי שום, שום מכשור מעבירים לכל מקום את השיעור של משה רבנו זה עם ישראל בזמן המדבר היה במציאות רוחנית כל כך גבוהה שלא היה להם שום עניין בכלל להתעסק עם מציאות העולם הזה. כל לילה קמים חצות, קמים חצות, שעתיים התבודדות, שעתיים לוקדים גמרה, שעתיים קבלה, מגיעים לנץ. חיים כאלה טובים היה להם במדבר, לכן חז"ל אומרים, לא, עד ביד משיח צדקנו לא יהיה דור כזה כמו דור המדבר. חז"ל קוראים לזה דור דעה. לא, לא היה כזה דור גבוה ורוחני כמו דור המדבר. יש להם את הרבה הכי טוב בעולם, משה רבנו. יש להם את המדבר לעשות התבודדות, יש להם שיעורי תורה, פר, שום דבר בעולם הזה, פרנסה, שום דבר, הם לא צריכים לדאוג. יותר טוב מזה? מה יותר טוב מזה? אבל כשנכנסים לארץ ישראל, באמת צריך לעבור ירידה רוחנית מאוד מאוד גדולה. זה הכוונה לרדת מלאה, לרדת לרחל. לרדת להנהגה חדשה לגמרי. מה זה הנהגה חדשה? אין מן, אין צלב, אין מים עכשיו, באר, באר מרים מביאה לנו בית. אז מה כן? מה עושים? תתחילו לדאוג לעצמכם, עכשיו תתחילו לעבוד, תתחילו לדאוג לפרנסה, תתחילו לעשות מסחר, חקלאות, נתחיל לבנות את העם ישראל צריך לבנות את עצמו עכשיו מתוך מציאות גשמית ולא רק זה, צריך לדאוג לפרנסה אבל צריך גם לדאוג לרוחניות, אתה צריך שיעורי תורה, צריך תפילות, עכשיו האישה כבר לא מקבלת את המן ישירות הביתה, היא רגילה מהמדבר, זה כמו שאומרים היא רגילה לרמת חיים גבוהה, מה שהיא רוצה היא מקבלת אז היא ממשיכה לדרוש את זה, עכשיו הבעל אומר לה, אשתי היקרה, תראי, עכשיו זה כבר קשה, זה לא כמו שהיה במדבר, זה היה במדבר, היה, הכל היה לנו מזומן, מוכן, עכשיו אני צריך, אני צריך ללכת לאיזה שבועיים, להיות שכיר באיזשהו מקום, אני אביא קצת ביצים ולחם הביתה, מה לעשות, הכל מתחיל להיות קשה, עם ישראל יורד, בארץ ישראל יורד למציאות, למציאות מאוד מאוד גשמית ביחס למה שהיה בזמן המדבר. פה מתעוררת השאלה על מה ולמה, הרי ארץ ישראל זה התכלית, זה הקדושה, הרי כל מה ש... כל המקום שלנו והייעוד שלנו להיות בארץ ישראל, אז למה צריך לעבור את הירידה הזאת? אבל מסבירים, כל הצדיקים מסבירים פה נקודה מאוד עמוקה, למעשה זה כלול במה שרבנו אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה, נסביר קצת, בוודאי ששיא הקדושה והשלמות והתיקון והגאולה זה הכל רק בארץ ישראל, זה ודאי. אבל לפני שיהיה המציאות הזאת, לפני שעם ישראל יזכה לגילוי, לגילוי הגאולה, עם ישראל חייב לרדת למציאות גשמית, מדוע? כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם במציאות גשמית. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו נעבוד אותו גם במציאות רוחנית אבל גם במציאות גשמית, פירוש הדבר גם במציאות של הסתרת פנים, גם במצב שיש קשיים ויש התמודדויות וה... והאישה מבקשת על הפרנסה והילדים כבר מתחילים לעשות בעיות והחברים לא מסתדרים והשכנים רבים ו... וכל הבעיות כל הקשיים של העולם הזה העבודה שלנו זה שיש זמנים ויש תקופות בעם ישראל שעם ישראל נמצא במקום רוחני מאוד גבוה אבל זה לא השלמות השלמות היא שנהיה במקום רוחני מאוד גבוה אבל גם נוכל לקדש שם שמיים לגלות את האמונה ללמוד תורה להתחזק ולהתקרב לקדוש ברוך הוא גם עם מציאות גשמית עם הסתרת פנים מאוד גדולה. לכן לפני שתהיה גאולה היה עם ישראל חייב לרדת למציאות שנקרא תיקון רחל. תיקון רחל זה תיקון לרדת לגשמיות העולם להסתרה לצמצומים להתמודדויות ולקשיים ולגלות אמונה במקום הזה ולהתחזק כל אחד ואחד לפי יכולתו בלימוד תורה במקום הזה ואחרי שאם עם ישראל עושה את העבודה הזאת אחרי הכל אז יכול לבוא משיח צדקנו ובאמת אז מתעלים לעולם חדש לגמרי זה כבר נקרא ימות משיח זה ימות גאולה שזה כבר מציאות חדשה לגמרי אבל כדי לזכות לזה כדי לזכות לגאולה עם ישראל היה חייב לרדת למציאות הזאת משה רבנו ידע את זה משה רבנו ידע שעכשיו צריכים עם ישראל בכניסה לארץ ישראל לרדת למציאות גשמית ולעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות גשמית ומשה רבנו ידע שלעם ישראל עדיין אין כלים, אין כלים, אין דעת, אין תורה שהוא יוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בתוך מציאות כזאת. משה רבנו ידע את זה. מדוע? כי מצד אחד, מבחינת הבעיות של המציאות של הגשמיות של העולם הזה במדבר היה מאוד מאוד טוב, אבל מכיוון שהיה מציאות כזאת, התורה מתגלית לעם ישראל לפי המצב שהעם ישראל נמצא בו. ומכיוון שעם ישראל במדבר לא עבר את כל ההסתרות והצמצומים האלה שצריך להיות בארץ ישראל, לכן התגלתה להם תורה רק ששייכת לזמן המדבר. מה משה רבנו כל ימי חייו רצה לעשות? משה רבנו רצה לגלות לעם ישראל את התורה שנקראת את התורה של ארץ ישראל. והתורה של ארץ ישראל זה תורה איך להתחבר לקדוש ברוך הוא ואיך לעבוד אותו גם כשאנחנו נופלים לתוך הסתרות וצמצומים. זה היה חסר לעם ישראל במדבר. היה להם תורה רוחנית גבוהה מאוד, אבל לא היה להם את התורה, מה אנחנו עושים שאנחנו נמצאים בהסתרת פנים, ויש לנו לחצים מכל הצדדים, השכן שלי רב איתי על, על המרפסת, ואשתי רבה שאני לא מביא לה מספיק פרנסה, והילדים עכשיו זורקים ביצים בבית על הקירות, ו ו ו וכולם משגעים אותי מכל הכיוונים, וגם אני משגע את עצמי מכל הכיוונים, ועכשיו פה במציאות הזאת תעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה כבר צריך דעת חדשה לגמרי. ובאמת משה רבנו ידע את כל זה ומשה רבנו רצה לגלות לעם ישראל תורה חדשה מה כוונת תורה חדשה התורה היא אחת והיא נצחית אבל התורה מתגלית כל פעם בפירושים חדשים בהבנות חדשות זה נקרא לעשות לבושים לתורה משה, רצה, רבנו, משה רבנו רצה לגלות לעם ישראל עכשיו תורה חדשה שעם התורה הזאת הוא יוכל להיכנס עם עם, עם ישראל לארץ ישראל ואז באמת לעשות גם את העבודה הרוחנית ואדרבה נרד לגשמיות ומהגשמיות נביא את הגאולה את השלמות שכמו שתהיה לעתיד לבוא. משה רבנו ידע את זה והעת רצון לגלות את התורה הזאת זה היה עכשיו בזמן של פטירת מרים והשמיים שהבאר הפסיקה לתת מים מדוע מה זה קשור העניין של המים הבאר של מרים לכל העניין הזה שדיברנו עליו עכשיו אומרים חז"ל על זה אומרים חז"ל הרי ידוע יש לנו משפט פתגם כזה ידוע, אין מים אלא תורה. שימו לב, יש פה סוד מאוד גדול בדבר הזה. לפי איכות המים ולפי איך שהמים מגיעים אלינו, כך גם מתגלית לנו התורה. זה עומק דברי חז"ל, אין מים אלא תורה. עד עכשיו, בער מרים זה היה דבר רוחני מאוד מאוד גבוה. זה היה דבר מאוד מאוד רוחני מאוד גבוה. אבל עדיין זה היה במדרגה של לגלות את התורה, המים. האיכות של המים היו במדרגה של לגלות רק את התורה ששייכת למדבר מה משה רצה לפעול פה זה, קדוש, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו הוא אמר לו עכשיו אין באר מרים יותר באר מרים נפסק עכשיו נגמר באר מרים הזמן של באר מרים נפסק כי מרים נפטרה אתם עומדים לפני הכניסה לארץ ישראל עכשיו אתה צריך לעשות לגלות להמשיך בעולם באר חדשה איזה באר הוא צריך לגלות עכשיו? באר משה מה ההבדל בין באר משה לבאר מרים? הבאר משה זה יותר לגלות את הפנימיות של התורה ולגלות לעם ישראל את התורה של הגאולה איך לחיות גם בהסתרה הכי גדולה גם בצמצומים הכי גדולים וזה מה שמשה רבנו רצה לפעול בציווי הזה וזה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו לכן כל העניין הזה מה שאמרנו עכשיו נרמז בעניין הזה שאמרנו בהתחלה בהתחלה כשמשה רבנו גילה את באר מרים מה הקדוש ברוך הוא ציווה עליו? תיקח את המטה ותכה בסלע, תכה בצור, תכה בסלע. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר לו ודיברת. מה ההבדל בין להכות ולבין ודיברת? אומר רבנו אריה קדוש כלל גדול מאוד. כל דבר שהוא מעשה, הוא, עושה, הוא יוצא, מעשה של מצווה, עושה קדושה בעולם. אבל כל דבר של דיבור עושה גם קדושה בעולם, אבל, דיבור, אבל הקדושה הרבה יותר פנימית. יש הבדל בין מעשה לבין דיבור. בדיבורים אנחנו יכולים לפעול את הקדושה הפנימית, במעשים אנחנו פועלים את הקדושה החיצונית. לכן, בגלל הסיבה הזאת, באר מרים התגלתה בעולם, הנס שלה היה על ידי מעשה, מה היה המעשה? להכות בסלע. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עכשיו אנחנו רוצים לגלות באר חדשה, את הבאר שלך, באר משה. רוצים לגלות תורה יותר פנימית, שתוכל להעיר לעם ישראל שירדו לעומק ההסתרה, לעומק הירידות. לכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו אל תעכה בסלע ודיברתם אל הסלע עכשיו תמשיך את זה בכוח של הדיבורים משה רבנו ידע את כל זה ש... ודאי שמשה רבנו ידע את כל הסוד הזה וידע את כל המהלך הזה אבל מה קרה? אבל פה היה הניסיון הגדול מאוד של משה רבנו מה היה הניסיון הגדול מאוד של משה רבנו? כדי להמשיך כזה גילוי גדול משה רבנו יכול להמשיך את זה למשה רבנו יש את הכוח לגלות את הבאר משה, את התורה הזאת שתאיר לעם ישראל גם שירדו לחמישים שערי טומאה וגם ירדו להצטרות הכי גדולות. משה רבנו יש לו את הכוח הזה, אבל כדי שהצדיק יוכל לגלות כזה דבר יש דרישה גם מעם ישראל. מה הדרישה מעם ישראל? עם ישראל אנחנו צריכים להתבטל לגמרי לצדיק, כשאנחנו זוכים להתבטל לגמרי לצדיק הצדיק יכול לגלות את באר משה, הוא יכול להמשיך את ההשפעות הכי גדולות אבל אם אנחנו, יש לנו קושיות, יש לנו ספיקות, יש לנו טענות על הצדיק, הצדיק לא יכול בגללנו לגלות את התורה הזאת. לכן, עכשיו כשאנחנו לפני הגאולה, אחד הבירורים הכי גדולים זה יהיה עד כמה שנזכה להתבטל לצדיק האמת. ככל שנזכה להתבטל לצדיק האמת, הוא יכול לגלות את באר משה, כמו שנראה את זה תכף בה, בהמשך של הדבר. זו היה הבעיה הגדולה של משה רבנו, שהוא בא להוציא מהסלע עם ישראל. לא ידע את כל המהלכים האלה, הוא ציפה שמשה רבנו ייקח את המקל, ירביץ לסלע, תוציא מים, זהו תפתור את הבעיה שלנו, אנחנו צמאים. מה הם ראו? שמשה רבנו עומד ומתחיל להתפלל, עושה, אומר, אומר תפילות, כוונות, ייחודים כדי להוציא מים בדיבור ולא ב... ואז הם התחילו ללעוג למשה, ואז הם התחילו להגיד לו משה תוציא מפה, לא משה תוציא מפה. ברגע שהם אמרו לו את זה, ברגע שהם אמרו לו את זה, משה רבנו כבר לא יכל להמשיך את הגילוי של באר משה. בגלל שעם ישראל לא היה מוכן לגילוי כזה של בר משה אם אתם לא מתבטלים לגמרי למשה רבנו משה לא יכול להמשיך לכם וזה מה שהוא אומר אמר להם שימו נא המורים אמרנו קודם מילה ביוונית מה פתאום יוונית נכנסה לפה משה רבנו מדבר עם עם ישראל ביוונית אומר המאור בשמש מה זה שימו נא המורים המורים כתוב בלי וו מורים בלי וו אומר המאור בשמש מה זה המורים שימו נא המרים אתם רוצים שאני אוציא לכם באר מרים אני רוצה להוציא לכם מבאר חדשה אתם מונעים ממני להוציא לכם את הבאר החדשה משה רבנו פה אנחנו לא יודעים להגיד בצורה מוחלטת האם הוא כבר הבין שאי אפשר לעשות את זה ולכן הוא היכה בסלע או שבאמת הוא קצת, הוא קצת באיזושהי דקות מסוימת טעה והיכה בסלע זה לא ברור ואין אף מפרש שעומד על זה רק, רק לעתיד לבוא משיח יגיד לנו בדיוק מה היה שם, אבל באותו רגע שעם ישראל לעג ומשה רבנו ראה אני לא, את, אתם לא מאפשרים לי לגלות לכם את באר משה אני לא יכול לגלות לכם את, את הבאר הזאת ואז מה הוא עשה כשהיכה בסלע? מכיוון שהוא היכה בסלע משה רבנו כמו שהיה בבאר הראשונה הוא לא הוציא מים מאיכות חדשה הוא הוציא את אותם מים שהיו גם כל ה-40 שנה וממילא הוא לא יכול לגלות את התורה החדשה ואם הוא לא יכול לגלות את התורה החדשה משה רבנו לא יכול להיכנס עם עם, עם ישראל לארץ ישראל 아, זה, לא, זה לא עונש על משה רבנו, זה גילוי, הקדוש ברוך הוא מגלה למשה רבנו, אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל, מדוע אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל? מכיוון שאתה לא המשכת את באר משה, אז עכשיו עם ישראל לא יכול לקבל את התורה שלך בארץ ישראל, עם ישראל יכול לקבל את התורה שלך רק במדבר, במדבר זה דור לאה, בדור לאה אתה יכול לגלות תורה, אבל כשירדו לירידות גדולות של רחל, כל הבירורים שהיו באמת אחר כך אנחנו רואים בארץ, בארץ ישראל כל, הש... כל התקופה של יהושע בן נון והשופטים, כמה צרות עשו. הקדוש ברוך הוא מגלה למשה רבנו, עכשיו אתה כבר לא יכול להיכנס לארץ ישראל, זה יזיק לעם ישראל אם אתה תיכנס. למה? כי בגלל שאם אתה תיכנס, הם לא יתבטלו אליך פה, לא יכולת לגלות להם את התורה הזאת, פה במדבר, ממילא, ממילא הם בוודאי וודאי לא יתבטלו אליך גם בארץ ישראל. כי פה יותר קל להתבטל, פה זה רוחניות גבוהה. אם ברוחניות גבוהה הם לא יתבטלו אליך, כל שכן שהם לא יתבטלו אליך בארץ ישראל וממילא רק יהיה נזקים מזה לא בגלל, בגלל משה בגלל עם ישראל יהיה נזקים מזה כי כל פעם ש, שחולקים על הצדיק שיש על הצדיק נעשה מזה נזקים גדולים זה, יש קטרוג גדול מאוד על עם ישראל לכן לכן הקב"ה אמר לו למשה רבנו הוא אומר למשה רבנו אולי משה רבנו אם הוא היה מוסר את הנפש וכן מדבר יכול להיות שהוא היה עושה את התיקון הזה אז זה אנחנו לא יכולים לגד, לדעת במאה אחוז ואף אחד מהמפרשים גם לא אומר לנו את זה במאה אחוז, אלא פה היה הסיבה, עומק הסיבה שמשה רבנו לא היה יכול להיכנס לארץ זה היה, כי לא היה גילוי של תורת ארץ ישראל, של התורה לרדת למטה ומתוך עומק הירידות לעלות למעלה למעלה. ואז הקדוש ברוך הוא גזר על משה רבנו שלא ייכנס לארץ. אבל משה רבנו, בעיקר אנחנו יכולים ללמוד שיש שאלה האם משה רבנו היה ברסלבר או לא היה ברסלבר, זה שאלה שהרבה שואלים את זה, יש בזה מחלוקת מאוד גדולה. אנחנו אומרים שמבכאן ראייה שהוא היה חסיד ברסלב. מה הראייה? יש כמה ראיות, אבל זה הראשונה. הראייה הראשונה שמשה רבנו שמע את זה מהקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו אומר, הוא שומע שלכן שה... לא, לא תביאו את הקהל הזה לארץ אשר נתתי להם וכולי וכולי, משה רבנו יודע שהקדוש ברוך הוא לא אומר סתם. אבל כמה חודשים אחרי זה, שהעם ישראל הגיע כבר לגבול של ארץ ישראל, זה היה נער הירדן ליד יריחו. מה משה רבנו? ברסלבר, הוא לא מתייאש. 515 תפילות הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיסלח לו, ובכל זאת תכניס אותי לארץ ישראל. הוא אומר לא, אתה לא יכול, אתה, אתה, כבר, אתה כבר לא יכול להנהיג את עם ישראל. טוב, שיהושע בן נון ינהיג את עם ישראל ואני אהיה תלמיד שלו, לא אכפת לי, רק, רק תן לי להיכנס. לא, אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל, טוב, תן, בסדר. אתה חייב להיות קבור בחול. אומר, זה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. אומר לו משה רבנו, בסדר, אני צריך להיות קבור בחול? אין בעיה, אני אפתור לך את הבעיה. אני אכנס לארץ, אני הולך דלת אמות, דלת אמות זה שתי מטר. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי ללכת דלת אמות ואני חוזר בחזרה, אני אהיה קבור בחול. אמר לה, מה אמר, אמר, אמר לה הקדוש ברוך הוא? 515 תפילות. כתוב במדרש, אין פינה בשמיים שמשה רבנו לא ניסה להיכנס. כל הטענות שאפשר לטעון, משה רבנו לא ניסה לטעון. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו אחרי כל זה? רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. ובאמת, לכאורה, ממש. לא מבינים מה, לא, לא, לא מגיע למשה רבנו, הוא רוצה ללכת שתי מטר. במדרש כתוב שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בתור בן אדם אתה לא יכול להיכנס, הוא אמר לו, טוב, שאני אהיה ציפור, שאני אמות, אני אבוא בגלגול של ציפור, תן לי לעוף, לעשות מעוף אחד פה בארץ, אני חוזר בחזרה. גם זה, הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. מדוע? מדוע בעצם הקדוש ברוך הוא לא נותן למשה רבנו את השתי מט, העתדה לדמות ללכת בארץ ישראל. אומרים, אומרים הצדיקים, זה כתוב הרבה. הצדיקים מסבירים אם משה רבנו היה הולך דלת עמוד בארץ ישראל הקדושה של משה רבנו היא הייתה מתחברת עם קדושת ארץ ישראל הייתה מתגלית כל התורה הזאת שמשה רבנו רצה לגלות אותה ובא ברוך הוא אומר למשה רבנו משה רבנו עוד לא הגיע הזמן לגלות את זה אתה צודק התורה הזאת חייבת להתגלות אבל לא עכשיו אז מתי רב לך אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה ויתאבר בי השם למענכם משה רבנו אומר לעם ישראל זה בפרשת בית חנן ויתבר בי השם למענכם, אומר רבנו אריה קדוש, מה זה ויתבר בי השם למענכם? אני עכשיו צריך לעבור בכל דור ודור בסוד העיבור, אני שמע שאני צריכה להתעבר, בצדיקים שבכל דור ודור, לגלת להם עד ביאת משיח צדקנו את התורה הזאת, שרציתי לגלות בבאר משה, עכשיו זה ילך בהדרגתיות, כל פעם עוד איזה שלב, עוד איזה שלב אני אגלה את התורה הזאת, אבל אם נדייק, זה כבר בחומה, ב... פרשת והתחנן זה בחומש דברים נגיע עוד כמה שבועות לזה לפרשה הזאת. משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא למען האמת הוא ביקש ממנו שתי בקשות לא בקשה אחת הוא ביקש ממנו שתי בקשות הוא אמר לו משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא העברה נא את הירדן ואראה את הארץ הטובה הזאת מה הקדוש פה יש שתי בקשות אם נדייק בפסוק יש פה שתי בקשות מה עם שתי הבקשות עברה נא את הירדן הכוונה אני אכנס לארץ אבל מה הוא עוד מבקש? ואראה את הארץ הטובה הוא רוצה לראות משה רבנו רוצה לעשות שני דברים אחד זה לעבור את הירדן ואחד זה לראות את הארץ והקדוש ברוך הוא אומר לו אומר למשה רבנו לעבור אתה לא תעבור את הירדן הזה זה גזרה אתה לא תעבור אבל מה שביקשת לראות את הארץ משה רב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו זה, כן, זה, כן, זה כן אני, כן אני קבל הבקשה הזאת היא מתקבלת לכן מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? עלה אל הר האיברים הר נבו ושא עיניך וראה צפונה וימה קדמה ותימנה וראה את הארץ הטובה הזאת שימו לב הקדוש ברוך הוא קיבל את הבקשה שלו ואומר למשה רבנו עלה אל הר האיברים הר נבו וראה את הארץ הטובה את הארץ הטובה עלה אל ראש הפסגה וראה את הארץ הטובה להלל, זה הר העברים הר הנבואה אמר לו זה פסוק אחר, פה אמר לו הלל ראש הפסגה ושא עיניך וראה, והוא אומר לו תראה צפונה וימה תימה וקדמה ותראה את כל הארץ, אתה תוכל לראות את כל הארץ ובאמת משה רבנו רצה, רצה לרא, ראה את כל הארץ, פה צריך קצת להבין הרי התורה שלנו בפרט עם משה רבנו זה לא סתם בקשות, האם משה רבנו רצה לראות את הארץ כמו שהיום היום, כל מי שנוסע לחוץ לארץ חוזר אם, אם הוא נסע לארבע, לשבועיים, אז יש לו שבועיים פחות שעתיים צילומים, רק שעתיים הוא לא צילם, גם אפילו שהוא ישן הוא צילם, הוא שם את המצלמה שצלם אוטומטית, היום כל אחד שחוזר מחוץ לארץ מראה סרטים, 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 תראו איפה הייתי וכן הלאה, סליחה, אתה, אני, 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 אני קצת התבלבלתי, היום אתה שולח את זה ישירות כבר משם, לא חוזר ומראה את זה, היום כל מקום שאתה זה אתה כבר מצלם ושולח, מצלם ושולח, אני כבר בדור הישן עוד, אני שכחתי את השכלולים של הדור שלנו, משה רבנו רוצה לראות סרט של ארץ ישראל? מה הוא מבקש לראות את הארץ? מה משה רבנו מתכוון? הוא רצה לראות את הארץ, אם היא יפה, איזה ערים יש בה? מה משה, משה רבנו ביקש לראות את הארץ? אומרים חז"ל, משה רבנו היה לו כוונה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. יש דבר שנקרא ראייה, ויש דבר שנקרא הליכה בארץ. משה רבנו רצה לפעול פה שתי פעולות. פעולה אחת הוא רצה לקדש את הארץ ולגלות את התורה שנקראת באר משה שזה התורה של הגאולה יש שתי מדרגות בכלליות יש שתי מדרגות לגלות את התורה הזאת יש גילוי רוחני יותר ויש גילוי גשמי יותר הגילוי הגשמי הוא עוד יותר למטה זה להוריד את זה עוד יותר למטה משה רבנו כיוון שברגע שהוא יראה את הארץ הוא ימשיך גילוי ראשוני של, של כל תורת ארץ ישראל בהליכה הוא ישלים את זה בשלמות לכן הראייה שצדיק מסתכל זה העניין של הראייה של הצדיק כל דבר שהצדיק נותן בו עיניו הוא מגלה שמה זה מה שכתוב על רבי שמעון בר יוחאי היה נותן בו עיניו ועושהו לגל של עצמות רבי שמעון בר יוחאי מסתכל על יהודי והיה עושה אותו גל של עצמות שואלים שאלה רבי שמעון בר יוחאי הצדיק הכי גדול הורג אנשים מה זאת אומרת אור עושה אותו גל של עצמות הפירוש הוא לא כך רבנו אומר שהפירוש הוא אחרת לגמרי נותן בו עיניו מה הוא הכוונה רבי שמעון בר יוחאי שהוא סוד תיקון הראייה הוא היה נותן ליהודי את העיניים שלו והיה ברגע שיהודי קיבל את העיניים של רבי שמעון בר יוחאי מה, מה היה קורה לו? היה, לו הוא היה, היה, היה מתגלה לו עצמו את כל העצמות שלו גל של עצמות זה היה מתגלה לו העצמות שלו היה יהודי רואה איפה אני נמצא בעולם מה אני צריך לתקן הצדיק מסתכל בן אדם אז הוא, האדם כבר רואה בדיוק מה הוא צריך לתקן בעולם זה הכוונה עשה גל של עצמות רבי שמעון בר יוחאי הורג אנשים חס ושלום הוא מתקן את האנשים היה נותן להם את העיניים שלהם היה נותן להם קצת לראות הראייה של הצדיק זה תיקון מאוד גדול כשהצדיק מסתכל על מישהו כבר מיד מתקן אותו בר... בראייה הזאתי לכן משה רבנו ביקש את שתי הפעולות האלה הוא ביקש את הפעולה הזאתי של לראות את ארץ ישראל ולגלות את באר משה והדבר השני הוא רצה להוריד את זה עד למציאות הכי הכי נמוכה זה בהליכה לגלות תורת הגאולה בהליכה כמו שאנחנו ראינו בפרשת בית חנן הקדוש ברוך הוא אמר לו את הדבר הראשון את הדבר הראשון קיבלת, את הדבר הראשון לעבור את הארץ אתה, לא זה אי אפשר, אבל מה שביקשת לראות את הארץ זה אתה הת... תעלה ותפעל את הפעולה הזאת ובאמת הוא פעל את זה, ותועלת גדולה מאוד יש בדבר הזה, שמעתי, כך שמעתי, אני לא, אני אומר את זה בדרך האפשר כי לא שמעתי את זה בוודאות כך, אבל שמעתי שברגע שינסו להילחם איתנו עם עם ישראל בטילים הם לא יכולים, למה? כי משה רבנו בראייה שלו כבר יצר חומות על כל ארץ ישראל וטילים אי אפשר להילחם איתנו מי שרוצה להילחם איתנו צריך לבוא רק בטנקים כי תכף נראה אם זה יעזור להם גם זה לא יעזור אבל תכף נראה למה אבל המ... מה שמשה רבנו קידש את כל האוויר בראייה הזאת הוא קידש את כל האוויר אי אפשר כבר להילחם איתנו דרך האוויר כך שמעתי שהמקובלים שה... אומרים אני לא... אני לא אומר את זה בוודאות שזה נכון כי שזה... שמעתי את זה בגדר של שמועה את הדבר הזה אז זו הראייה של משה רבנו פה מתעוררת השאלה, השאלה... מתי או איך יקרה עכשיו המציאות הזאתי של התיקון של ההליכה של משה רבנו בארץ ישראל? מתי זה קורה הדבר הזה? שיש בספר שיחות הר"ן, בתחילת הספר יש את סיפור הנסיעה של רבנו לארץ ישראל. רבנו כידוע ידע וראה והשיג דברים נוראים מאוד בעניין שלו שהוא יבוא לארץ ישראל. ובדרך גם היה להם סכנות רוחניות מאוד מאוד גדולות. כמה וכמה פעמים הם כמעט מתו בדרך, נהרגו ואחרי כל, ה, כל המסע הזה, כל המסע הנורא שרבנו והמשמש שלו שעשו ביחד, כל זה הם נחתו, האונייה נחתה, היא באה מאיסטנבול בטורקיה והיא נחתה בחיפה. ברגע שהאונייה נחתה בחיפה אז רבנו ירד מהאונייה ירד והלך על החוף דלת אמות. שתי מטר הוא הלך. אחרי כל הדרך הזאת מה אמר רבנו? פעלתי כל מה שרציתי אפשר לחזור בחזרה רבנו רצה לעלות על העונייה ולחזור בחזרה אבל המשמש של רבנו אמר הוא לא הבין מה זאת אומרת מה כמעט מתנו בדרך סוף כל סוף הגענו לארץ עכשיו נחזור בחזרה מה זאת אומרת יש פה את רבי שמעון בוא נלך למירון בוא נלך לגליל יש שם התפוחים נאכל קצת תפוחים של ארץ ישראל בוא נטייל קצת בארץ ההנהגה של רבנו הייתה לא להתנגד לשום דבר אז המשמש אמר לו עושים טיול בארץ אז רבנו אמר אתה רוצה לעשות טיול נעשה טיול בארץ הוא לא היה מתנגד לשום דבר, אבל רבנו בעצמו, רבנו בעצמו, הוא אמר, פעלתי כל מה שפעלתי, רבנו רצה מיד לחזורו, ללכת על האדמות האלה. בשעה שרבנו הגיע לטבריה, רבנו הגיע, עד טבריה הוא הגיע, לירושלים הוא לא הגיע, כי עוד לא הגיע הזמן שרבנו יהיה בירושלים, אני מקווה בעזרת השם הלילה כבר זה יקרה, אבל עד עכשיו עוד לא הגיע הזמן. לא, הוא היה רק בצפון, רק בצפון הארץ הוא היה. רבנו. בשעה שהוא היה בטבריה היה, באו, שמעו, הרבנו כבר התחיל להיות, אז הוא כבר התחיל קצת להתפרסם, אבל בפרט הוא היה מפורסם כנכד של הבעל שם טוב. זה, צריך לזכור, הבעל שם טוב זה אור שבעת הימים. כל הצדיקים באו וקיבלו אותו. ודרך אגב, סיפרנו את זה לפני כמה חודשים, שכשרבנו היה בארץ, אז הוא היה מתפלל בבית המדרש של פרי הארץ. פרי הארץ קרה... זה היה הצדיק שחי לפני רבנו, קראו לו רבי מנחם מנדל מביטבסק ולפרי הארץ היה בית, הוא היה, פרי הארץ היה ראש העלייה החסידית הראשונה לארץ וכשהוא הגיע לטבריה, למעשה פרי הארץ אה, התיישב בטבריה, הוא גם, הוא נפטר בער, כמה שנים לפני שרבנו הגיע לארץ, הוא נפטר גם בגיל מאוד צעיר הוא נפטר פרי הארץ אז היה לו שמה, לפרי הארץ היה בית, קומה ראשונה וקומה שנייה היה הבית כנסת שלו, רבנו התפלל בבית כנסת של פרי הארץ, עכשיו כל זה למה אנחנו מספרים את זה, כי הבית כנסת הזה והבית הזה קיימים, אפשר ללכת להתפלל אצל זה בבית כנסת שרבנו התפלל, אחד, באותו בית כנסת של פרי הארץ, שגם פרי הארץ התפלל אחר כך רבנו התפלל, מי שרוצה יכול ללכת להתפלל שם. היינו שם בפסח היינו שם, זה לא פעם ראשונה, כבר כמה פעמים, אני אגיע לטבריה קודם כל אני הולך להתפלל שמה, אם רבנו התפלל פה קודם כל, קודם כל קודם. צריך, מרגישים שמה קדושה גדולה בבית הבית כנסת הזה נמצא, אז היום זה שייך לקרלין, קרלין זה נמצא על החוף, על ה, כמעט על החוף, הכוונה על הת... קרוב מאוד מאוד לטיילת, יש ליד זה את הבית כנסת של אבולעפיה, של מערי אבולעפיה, אז זה ממש סמוך לשם, מי שרוצה להתפלל איפה שרבנו התפלל, אז יכול לנסוע לשם ולהתפלל בבית כנסת הזאת. כשרבנו היה בטבריה, כל הצדיקים באו לרבנו, והיה צדיק אחד שנכנס לרבנו, ואמר לרבנו, אמר לרבנו, רבנו, אני יודע שאתה באת לארץ, לא באת כמו אדם רגיל, אלא אתה גילי, קיבלת השגות מאוד גדולות שהגעת לארץ, תגלה לי קצת מההשגות שלך. אז רבנו אמר לו, אין לי רשות. אבל הוא היה עקשן, הצדיק הזה היה עקשן, ומאוד מאוד התעקש שרבנו יגלה לו, וכמו שאמרנו, רבנו היה מנהגו לא, לא להתנגד. הוא אמר לו כמה פעמים, זה לא, זה לא הועיל, אז רבנו אמר, טוב, אז אני אגלה לך. והוא התחיל לדבר, איך שרבנו התחיל לדבר, אז הוא הספיק להגיד לו משפט אחד. הוא אמר לו, רבנו אמר לצדיק הזה, סוד ארבע רוחות השמיים, אתה, אתה יודע מה זה סוד ארבע רוחות השמיים? ומיד, ומיד התחיל לצאת המון דם מהפה של רבנו, ממש שטף דם יצא מהפה של רבנו. הצדיק הזה מאוד נבהל, והוא ראה שמשמיים אסור לרבנו לדבר את זה, הוא ביקש, אמר לרבנו, תפסיק, אני מבקש, והוא ביקש ממנו סליחה, שהוא הפציר בו כל כך. ובאמת רבנו לא, לא אמר יותר שום דבר, לא אמר שום מילה. אבל המשפט הזה מגלל, מגלה לנו הרבה מאוד. מה רבנו אמר לו? מה, אנחנו לא יודעים מה התגלה לרבנו, אבל מה כן הוא אמר לו? הוא התחיל לדבר איתו על סוד ארבע רוחות השמיים. מה זה סוד ארבע רוחות השמיים? צפונה והנגבה, כן מה וימה, כל ארבע רוחות השמיים. וזה רבנו הספיק להגיד שזה כל ההשגה שלו התחילה מהעניין הזה, מהנקודה הזאת של ארבע רוחות השמיים. עכשיו בואי נזכר, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עלה אל הר הפסגה ושא עיניך אורה צפונה וימה קדמה ותימנה. הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להסתכל בארץ, מה אומר לו? תסתכל בכל ארבע רוחות השמיים. מה שרבנו התחיל להגיד שהוא השיג בארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שמה תעלה, תעלה לראש הפסגה ושם תראה את ארבע רוחות השמיים, סוד ארבע רוחות השמיים. משה רבנו ראה בראש הפסגה את סוד ארבע רוחות השמיים, ורבנו גילה את זה בהליכה בדלת אמות האלה. כמו שאמרנו שזה שתי דרגות של גילוי, התורה, התורה של באר משה, התורה של ארץ ישראל. מה זה הדבר הזה? עד כמה שאנחנו יכולים להבין, משיח כבר יסביר לנו יותר, הרבה יותר, אבל מה שאנחנו יכולים להבין, מה הכוונה, מה זה הסוד הזה של ארבע רוחות השמיים. דבר ראשון אמרנו קודם שיש ויכוח, יש מחלוקת בין המפרשים אם משה רבנו היה חסיד ברסלב או לא. אז זה שהוא לא התייאש זה סימן אחד שהיה חסיד ברסלב. סימן שני זה נרמז, זה שמעתי מהרב ברלנד שלישטא שהוא אמר זה נרמז ממה שהקדוש ברוך אמר לו עלה לראש הפסגה. פסגה, גימטריה של המילה פסגה בדיוק יוצא נחמן. תעלה לראש של נחמן, תעלה למוחין של נחמן, תוכל לראות את ארבע רוחות השמיים, כי הוא ימשיך לגל, לעשות את הגילוי הזה, להמשיך לגלות את הבחינה של זאת. מה אנחנו יכולים לדעת קצת על העניין של ארבע רוחות השמיים? הצדיק, משה רבנו ראה את ארבע רוחות השמיים, ורבנו פעל את זה, אמרנו בהליכה, צריך ללכת. מה הכוונה, מה, מה הכוונה? יש, בכדור הארץ יש ארבע רוחות השמיים, אתם יודעים את זה, מי שמכיר את האטלס, יש קדמה. מזרחה, מה זה מזרחה מארץ ישראל? תאילנד, הודו, נפאל, מה זה מערב מארץ ישראל? זה מנהטן, ברזיל, ארגנטינה, כל הטיולים האלה. צפונה זה אמסטרדם, דרומה זה שם איזה כוש ויוהנסבורג וכל המקומות האלה. מה הצדיק עשה בעצם? מה זה העניין של ארבע אורחות השמיים? מה שאנחנו יכולים להבין את זה? זה לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל כדור הארץ. גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שיגיעו יהודים לתאילנד, יגיעו יהודים לברזיל, לקטמנדו, לכל המקומות הכי מטורפים בעולם, השיגונות הכי גדולים בעולם. יהודי מגיע לשם כדי לגלות בעצם את הקדוש ברוך הוא במקומות האלה, זה שליחות, זה אדם, אדם נוסע להודו, לא, הוא, הוא שמע שיש שם מסיבות טבע מעניינות בהודו ובנפאל, אז הוא נוסע להודו, יש שם גם כל מיני עשבים שבארץ אין איכות כאלה של עשבים, אז הוא נוסע למקומות האלה. זה מה שהוא חושב שהוא נוסע. אבל זה לא, זה לא הסיבה האמיתית שהוא נוסע, הוא נוסע לעשות בירור של ניצוצות קדושה שצריך לאסוף אותם בכל כדור הארץ. הסוד של ארבע רוחות השמיים שהצדיק הוא קידש, הוא הסתכל על תאילנד, ארבע רוחות השמיים זה להסתכל על, על כל מקום בעולם ולהכניס שם את שם הוויה, להכניס שם שיביתי השם לנגדי תמיד, לכן יהודי מגיע, זה לפני חודש, סיפרתי את זה כמדומני, הייתי אצל הרב ברלנדשטייטה שהיה בבית חולים אז הוא אמר לי אני אספר לך סיפור ותספר את הסיפור הזה בשיעורים. אז באמת נדמה לי שעדיין לא סיפרתי את זה פה. אז גם צריך לקיים את... מה? סיפרנו את זה? כן. אז הרב סיפר לי סיפור אמיתי. שזה היה איזה יהודי שהדתיים בארץ כבר עצבנו אותו, כבר, הוא אמר אני כבר לא יכול לסבול את הדתיים וכל פעם חוזרים לי עוד תשובה, עוד תשובה. החבר שלי פה חוזר בתשובה וזה חוזר בתשובה, אני לא יודע מה הולך פה. אז הוא אמר טוב אני נוסע לחוץ לארץ, נסע לדרום אמריקה היה שם איזה הר גבוה, הרב אמר לי את השם של ההר, אני שכחתי משהו, 4,500 מטר וזה רק uh, גיבורים יכולים לטפס את כל הדרך הזאת אז הוא טיפס, טיפס, עלה לבד, עלה, עלה, הגיע עד לפסגה הגיע לפסגה, הסתכל על כל הנוף מסביב, עננים, רואים שם מרחבים עצומים, הוא ככה, כולו נהנה, סוף כל סוף עולם החירות, הוא הגיע לעולם החירות תוך כדי זה שהוא מסתכל שמה, פתאום הוא שומע צעקה מאחורנית, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד הוא הסתובב אחורנית, הוא אמר מה עד לפה רוטפים אחריי, מה זה? הסתובב אחורנית, הוא רואה זה ברסלבר אחד עם פאות, כיפה לבנה, גם כן אוהב לטפס על הרים. בסדר, הוא חזר בתשובה, מה הוא לא יכול לטפס על הרים בגלל שהוא חזר בתשובה? הוא רואה אותו שם, הוא אומר לו תגיד, אז הוא שאל אותו, תגיד מה אתה עושה פה? הוא שאל את ברסלבר, מה אתה עושה פה? הוא אומר לו מה שאתה עושה, אתה אוהב לטפס על הרים, גם אני אוהב לטפס על הרים ישבו שעתיים, שיחת חברים שעתיים, אבל הוא יסב ואומר לו, תגיד, אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא? תראה, תראה, תסתכל על כל הנוף, על כל הטבע, הוא ירד מהר שהוא חזר בתשובה, היהודי הזה, אז הוא עלה, היה צריך לטפס, זה בירור של ניצוצות, הוא היה צריך לטפס על איזה הר בדרום אמריקה כדי לגלות שיש את השם בעולם, זה כל הסיבובים שעם ישראל מסתובב בעולם, זה הכל רק לגלות שיש את הקדוש ברוך הוא, זה, <coughs> מישהו עכשיו סיפר לי, לאחרונה הוא נוסע לנפאל, אמרתי לו למה אתה נוסע לנפאל? הוא אומר יש שם נופים מאוד מאוד יפים. אמרתי לו אוקיי, כן יש שם נופים יפים מה עוד יש שם? הוא אומר, תשמע גם יש מסיבות טבע בנפאל. אמרתי לו אוקיי, כן, מסיבות טבע זה צריך לדעת, זה רק ברסלב יכולים לנסוע למסיבות טבע בנפאל. מי שהוא לא ברסלב אסור לו לא לנסוע לשם. למה? זה עבודה רוחנית יותר מדי גבוהה לנסוע למסיבות טבע בנפאל. זה, זה לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל הנפילות. נפאל זה, זה כל, זה כל, כל הנפילות. צריך לגלות את זה. אז זה הקדוש ברוך הוא גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא והצדיקים, שעם, יתפזר, שעם ישראל יתפזר בכל המקומות האלה, ירדו לכל ההסתרות הכי הכי גדולות שיש בעולם, עם ישראל ירד לכל המציאות הזאת. ברגע שיהודי יורד לזה, זה קשה לאדם מאוד מאוד לגלות שיש את השם, זה, יש לו אין סוף פיתויים, מה, זה המסכים, מה זה המסכים? היום כל העולם זה מסכים, מסך קטן, 12 אינץ', 30 אינץ', זה הכל, זה הכל מסכים, מה זה המסכים? כל המסכים זה סוד הגלישה המהירה להיכלות הטומאה. זה לגלוש מהר, זה כל המהנדסים של המחשבים, מה שהם עובדים, זה שאתה ת, רק תיגע ולא יעברו לא שתי שניות, אתה כבר מטייל בהיכלות הטומאה. למה? למה זה כך? הסיבה היא שלא יהיה ביטול טומאה בעולם. שאדם ירצה, אדם סוף כל סוף כוסוף יתחבר עם הטומאה, שלא יהיה ביטול של כמה שניות של טומאה, זה הסוד של הגלישה מהירה. כשיורדים למקומות האלה, אנחנו יודעים, זו הסתרה עצומה. זה הכל בעצם מסתיר את האמונה, זה, יש שם פיתויים של ממון, התאווה הידועה וכן ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אדם יורד למקומות האלו, הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא, מה, יעשה, מה נעשה כדי שלא ישכחו? זה הסוד שמשה רבנו הסתכל ימה וצפונה תימנה, מה זה כל העניין הזה של ההסתכלות בארבע רוחות השמיים? כל ההסתכלות הזאת בארבע רוחות השמיים, הכל היה על מנת לגלות, לגלות את האלוקות, לגלות את האמונה ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא בהסתרות הכי גדולות. צריך לדעת, היום יהודי הלך למסיבת טבע בגרמניה ושם פתאום מקבל ספר סיפורי מעשיות בשנים קדמוניות, חוזר בתשובה, הוא בכלל לא יודע, אתה במסיבת טבע, 40 אלף גויים, מה אתה חוזר בתשובה? הוא לא יודע שההסתכלות של משה רבנו וההליכה של הדלת אמות של משה רבנו, של רבנו בארץ זה היה של לעזור לו לא לגלות את הקדוש ברוך הוא, לגלות את האמונה במקומות האלה. זה העניין של ארבע ארוחות השמיים. לכן, כל התיקונים האלה, כל הזמן צריך לעשות אותם. וכשהיה בית מקדש, אז אנחנו אומרים בבוקר, בקורבנות, במשניות של הקורבנות, שימו לב, כשהכהן היה עולה, פונה לו לקרן צפונית מערבית, מערבית צפון, צפונית, צפונית, צפונית מזרחית, צפונית מערבית. מערבית דרומית, דרומית מזרחית, הוא עושה סיבוב על ארבע, על ארבע רוחות השמיים. ההליכה של הכהן בארבע רוחות השמיים זה גם כדי, אותו תיקון, להמשיך עוד, עוד ועוד את התיקון הזה לגלות אלוקות במקומות הכי נמוכים. גם הדם היו זורקים על ארבע קרנות של המזבח. הדם זה הדמים מעכורים, אז לוקחים את כל הדמים מעכורים של עם ישראל, היו מקריבים קורבן עולת התמיד, קורבן חטאת, זה הכל לוקחים את הדמים ועיקר הקורבן זה לזרוק את הדמים על המזבח. אז הזריקה של הדמים זה כל התאוות שלנו, הכהנים היו לוקחים את כל התאוות שלנו ומעלים, ושורפים את זה, מעלים את זה על, על המזבח, זה היה מקדש את הדמים האחורים של עם ישראל. אז זה מה שמשה משה רבנו רצה לעשות את העניין הזה, הוא רצה את כל זה לעשות בבאר משה, אבל הקדוש ברוך הוא לא, לא נתן לו לעשות את הדבר הזה, אלא היה צריך שיהיה דורות של גאול, גאולה וגלות ועוד פעם חורבן ועוד פעם בניין של בית המקדש ועוד פעם גלות עד עכשיו עד עכשיו אומרים יש צדיקים שאומרים ובאמת באמת משה רבנו היה יכול לעשות את באר משה ועוד צדיקים היו כבר יכולים להביא את הגאולה אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה למה הוא לא רוצה? הוא רוצה שבתשע"ז אנחנו נסתובב פה במדינת ישראל כולנו מבולבלים ולא יודעים איפה צד ימין ואיפה צד שמאל וכל רגע פיתויים אחרים וכל השיגעונות של העולם קופצים עלינו אבל נזכה לצעוק צעקות מתוך המציאות הזאת ואין נחת, יותר, נחת רוח יותר גדולה לקדוש ברוך הוא מהמציאות הזאתי. לכן הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיקים להביא את הגאולה הם יכולים, אין במדרגה שהם יכולים להבין. כל פעם שהם רוצים להביא את הגאולה הוא עושה להם איזה בעיה, מסכסך שם עושה להם שם איזה בלאגן לא נותן להם להביא את הגאולה. למה? הוא רוצה יהודי בדור שלנו שיצעק אליו, יצעק אליו. יש אורחי עם הקדוש בפרשת קורח, פרשה לפני שבת, של שבת האחרונה. יש אור החיים הקדוש, אם יש פה את ספר אור החיים, אם מישהו יכול להביא את זה, אם לא, אז נצטרך להגיד בעל פה את אור החיים הקדוש. אז זה אור החיים הקדוש, שממש מומלץ אחת לכמה ימים לקרוא את האור החיים הזה. זה אחד מהפירושים הנפלאים של אור החיים הקדוש בחומש. אור החיים הקדוש שואל שאלה בפרשת קורח. הוא אומר, אם זה קשה, זה... זה. אורחיים הקדוש שואל שאלה, כתוב בשעה שהקדוש ברוך הוא כעס על עם ישראל בגלל המעשה של קורח, משה רבנו רוצה להמתיק את הדין, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? אלה לוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יקצוף, האיש אחד יכתב על כל העדה תקצוף? משה רבנו רוצה להמתיק את הדין מעל עם ישראל, זה ברור, זו העבודה של הצדיק, תמיד לפעול בשבילנו, אבל שואל אורחיים הקדוש, מה הסיבה שמשה רבנו פונה פה לקדוש ברוך הוא ואומר לו אל אלוקי הרוחות לכל בשר למה הוא לא אומר לו אלוקים אל מה, אל, אל אלוקי הרוחות מה זה האריכות הזאת אל, אל אלוקי הרוחות לכל בשר למה צריך את כל האריכות הזאת זה השאלה של, של אור החיים הקדוש אומר אור החיים הקדוש זה בסדר נגיד את זה בעל פה אז לא צריך לטוח אז אומר אור החיים הקדוש כך הוא אומר שמשה רבנו התכוון לפייס את הקדוש ברוך הוא במה שידע את מדרגות החפץ שיש לבורא? מה הכוונה? מה זה מדרגות החפץ? כמו שלנו יש רצונות. למשל, עוגת קצף אנחנו רוצים ברמה כזאת, אבל מאה אלף דולר אנחנו רוצים קצת יותר. יש מדרגות, יש מדרגות של הרצון לאדם. אומר, אומר אורח חיים הקדוש, גם לקדוש ברוך הוא יש מדרגות של חפץ. יש לו חפץ קצת, יותר ויותר. אומר, ומשה רבנו ידע את מדרגות החפץ שיש לקדוש ברוך הוא. ומה הם? אומר המדרגה הראשונה מלמטה למעלה המדרגה הראשונה של הרצון של הקדוש ברוך הוא התענוג שלו זה מהשיר והשבח אשר נותנים לו כל צבא מרום הכוונה למלאכים המלאכים יש שירת המלאכים הם משבחים את הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא שמח בזה אבל זה המדרגה הראשונה של הרצון של, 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 של התענוג של הקדוש ברוך הוא למעלה מזה השיר והשבר והתפילה אשר, אשר מתפללים הצדיקים בגן עדן צדיקים ברוך השם היו צדיקים 120 שנה פה עלו לגן עדן וגן עדן גם יש אחרית מנחה ערבית ויש התבודדות יש תיקון, תיקון הכללי הכל יש למעלה מה שיש פה יש למעלה רק שם זה הרבה יותר רוחני הרבה יותר בשמחה אז הקדוש ברוך הוא יש לו נחת רוח בגלל שהצדיקים עברו את העולם הזה אז יש לו נחת רוח ותענוג מה, מהשירות ותשבחות שלהם יותר ממה שיש מה, מהמלאכים הקדוש ברוך הוא, הוא, הוא אתה, הקב יותר מתענג על שירות ותשבחות של הצדיקים מאשר משירת המלאכים. אומר אורחם הקדוש כך: אבל עליון וחשוק אצל הבורא יתברך יותר מהכל זה השיר והשבח אשר עולה מהנשמות אשר בבשר המה. בשעה שאדם הוא פה בגוף, אומר ככה בלשון הזאת הוא אומר והגוף מונע מלהכיר את הקדוש ברוך הוא, הגוף הוא כל הזמן עושה לנו בעיות, פעם הוא רוצה לאכול עוגת קצפת, פעם הוא רוצה לנסוע לתאילנד, פעם הוא רוצה שניצלים, כל רגע משגע אותנו הגוף הזה, כל שנייה הוא אומר עושה לנו הסחת הדעת, אומר ככה, אומר אורח חיים הקדוש, והגוף מונע, והבשר מונע אותנו מלהכירו, מלהכיר את הקדוש ברוך הוא, ועם ישראל מתעצם לאהוב אותו מתוך המניות האלה, וזה עליון וחשוק אצל הבורא יותר מהכל. אין יותר לקדוש ברוך הוא שמחה מיהודי שעובר פה בלבולים בעולם הזה ופונה אליו. ואיזה חידוש נורא מאוד מה שאור החיים הקדוש אומר, למה? מדוע? אומר יהודי בעולם הזה, עכשיו הוא מסתובב פה בחולון, באיזה שוק בחולון, הגיע הזמן של מנחה, הוא צריך להתפלל מנחה. התפילה שלו עכשיו יותר חשוקה אצל הקדוש ברוך הוא, יותר עליון וחשוק אצל הבורא, מאשר התפילה של צדיקים בגן עדן. וכל זה למה? כי הוא בעולם הזה. בגלל שאדם נמצא בעולם הזה עם כל הבלבולים, עם כל המיניות. היום לבוא, לי, להגיד תיקון הכללי, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, יש אין סוף בלבולים. זה כל, כל אחד שהולך להתבודדות הוא רואה, הוא בא להתבודדות, הוא לא יודע בכלל מה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל המוחים הסתלקו לו, הוא אומר אולי אני, אולי פתאום מתחיל לחשוב על הבנקים בכלל, הוא רב עם אשתו, רב עם החבר שלו שם, באת לה להתבודד, כל השיגעונות של העולם יורדים לו בתוך המוח שהוא בא להתבודד, והוא מתעצם הוא מתעצם, הוא מתאמץ בכל זאת להגיד כמה מילים לקדוש ברוך הוא, זה עליון וחשוק אצל הבורא יותר מן הכל. אז אומר, אז אומר רוחם הקדוש, וזה אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תראה, אתה עכשיו, אני רואה, אתה הולך להשמיד את עם ישראל, מי יגיד לך שיר בשבחה מתוך הגופים האלה? לא יהיה לך אף אחד שיגיד לך שיר בשבחה. על כן, אומר רוחם הקדוש, על כן אין ראוי לך להפסיד את עצמך. אתה תשמיד את עם ישראל, אתה מפסיד את עצמך, את התענוג שלך. לא ראוי הדבר הזה. שמע הקדוש ברוך הוא את הטענה הזאת של משה רבנו מחל לעם ישראל. זה הצדיק יודע איך לרצות את הקדוש ברוך הוא, באיזה טענות. הוא אומר לו אתה תפסיד, לא כדאי לך לעשות את ההפסד הזה. זה אתה רואה את היהודים המטורללים האלה, הם בולבלים, הם קשי עורף, כל רגע יש להם שיגעון אחר. בשמונה הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, ב הוא כבר שואל את הסוכן נסיעות שלו אם יש כרטיס לתאילנד ב-12 בצהריים, באחת הוא הולך לאיזה מסעדת פאר, ב-4 הולך לים, כל בשש הוא הולך כבר למנחה, הוא מתפלל כמו רבי שמעון בר יוחאי, כל היום זה פעם הלך, פעם גלך, אבל אדם לא יודע איפה הוא מסתובב. זה, כל זה, זה, זה העליון והחשוק אצל הקדוש ברוך הוא. הגילוי הזה, שהעבודה שבאה מתוך הסתרה כזאת, איזה שמחה היא עושה אצל הקדוש ברוך הוא. לא רק הדיבור, כל רצון, כל התחזקות, כל התעוררות, כל זה זה נקרא בער משה. זה לגלות בארבע רוחות השמיים, שהקדוש ברוך הוא אפילו יש יהודי. יש יהודי שנמצא במקום הכי משוגע בעולם אבל אם הוא יזכה פעם אחת להרים את העיניים שלו למעלה הוא יהפוך, עולמות הוא יהפוך בדבר הזה. לסיום אני אספר לכם מעשה. מעשה אמיתי שממש בשנה האחרונה התרחש. לפני שנה וחצי הגיע לידיד שלי טוב, הגיע אורח שהוא הכיר אותו מארצות הברית. הידיד שלי עם האחים שלו היו גרים, המשפחה שלו היה גר בארצות הברית והם הכירו שם יהודי. שהיהודי הזה זה... איך, איך, איך ההגדרה שלו? ההגדרה שלו שחמישים שערי טומאה זה נקרא קדושה אצלו. בגלל שהוא כבר בכלל במקום אחר לגמרי וזה לא, לא, לא מוגזם. לא יודע עברית. כל דבר רק, רק מזכירים לו איזה דבר תורה, איזה דבר אמונה, הוא פשוט לא יכול לסבול את זה. הנפש שלו לא מסוגלת בשום פנים ואלפים, הוא קם והולך, הוא, הוא לא מסוגל לסבול את זה. הם הכירו אותו לפני שהם חזרו בתשובה והוא סיפר לי, הידיד שלי סיפר לי איפה הוא נמצא זה רק הגדרה אחת והוא מכפר עוון על היהודי הזה. לפני שנה וחצי הוא בא לבקר בארץ. אז הוא בא לידיד שלי, הוא בא לבקר את ה... בין היתר הוא בא לבקר את הידיד שלי. אז זה הוא סיפר לי, הידיד שלי סיפר לי, הוא אומר לי, תשמע, הוא יבוא אליי הביתה, אני לא יודע, מה אני אדבר איתו? מה, פעם היינו יושבים, עושים מה שעושים, שמים והשיגעונות הכי גדולים בעולם, אבל עכשיו, ברוך השם, כבר הרבה שנים הוא חוזר בתשובה, הוא לא רוצה את כל הדברים האלה. הוא אומר, אני אגיד לו דבר תורה, איזה דבר אמונה, הוא קם והולך, זה כא כאילו, הבן אדם הזה לא מסוגל לסבול שום דבר. אז אתה דיברנו, אמרתי לו, טוב, תראה, הכנסת אורחים, מי יודע מה, שעצם העובדה שהוא בא אליך הביתה, אולי זה תיקון גדול. בסדר, לפחות תסבול שעה, וזה, אבל הח, הידיד שלי הוא לא אחד, לא אחד שיכול לסבול שעה, הוא כזה היפראקטיבי, אקטיבי והוא כולו עצבים וגבורות ואש. טוב, הוא, אבל הוא יאמר, טוב, אני אחכה שעה, אני לא אדבר איתו. ההוא הגיע אליו הביתה יחד עם האחים, ישבו, דיברו על פוליטיקה וזה, דיברו כל מיני שטויות שיש בעולם. אחרי, הידיד שלי אחר כך סיפר לי, הוא אומר, אחרי רבע שעה הרגשתי כל הגוף שלי עצבים. מה זה, אי אפשר להגיד איזה דיבור של אמונה, איזה דבר תורה, מה איך אפשר עכשיו לשבת שעה רק לדבר פוליטיקה, זה שטויות, אי אפשר לדבר את זה. הוא התחיל להתעצבן, עכשיו זה בעיה, הידיד שלי הוא מתעצבן הוא קצת בעייתי, הוא טיפוס בעייתי, זה לא כדאי להתעסק איתו שהוא מתעצבן. אבל פה הוא אומר, לי, אחר כך הוא סיפר לי, לא ידעתי מה לעשות. הוא אומר, פתאום בא לי רעיון, הוא אומר, סובבתי את הראש שתי דקות התבודדות בלב. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה יודעת שאני לא יכול לסבול, לשבת ולדבר עם אנשים, לא להזכיר תורה, לא להזכיר אמונה, לא להזכיר אותך, אני לא יכול, אני לא מסוגל לזה. אני הולך לגרש את האוטו, אני לא יודע מה לדבר איתו, אבל בוודאי שאתה יודע מה לדבר איתו. אז תן לי אתה דיבורים שאתה יודע שאני יכול לדבר איתו, שאני אוכל לדבר איתו משהו מאמונה. ככה הוא עשה. אומר, הוא מסתובב, ופתאום הוא פונה אליו, הוא אומר שרק אחרי שהוא דיבר הוא הבין בכלל מה הוא דיבר. פתאום הוא פונה ליהודי הזה, שאי אפשר לדבר איתו שום דבר תורה, ואומר לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? ההוא הסתכל עליו בהלם, ואומר לו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, לא יכול להיות שאוהב אותי. הוא אומר לו, לא, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא אוהב אתה יודע, אני יודע, אני חזרתי בתשובה, אתה לא חזרת בתשובה, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אז היהודי הזה אומר לו, תשמעו מה הוא אומר לו, הוא אומר לו, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אדם שעושה עבירות כמוני. שימו לב כבר איפה בכלל, איפה המוח שלו בכ הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, רק מה הוא לא מאמין? שיכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא שם חי הרבה עם גויות והוא אחר מחפר עוון, במקום מאוד לא פשוט, אז ה... הוא אומר לו לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אחד כמוני, הוא אומר לו אתה יודע איפה אני נמצא, הוא מנהל של כמה מועדוני לילה, בזה, בארצות הברית, השם ירחם איזה מועדונים שם, הוא, הוא המנהל של... של כל המועדונים האלה, אז הוא אומר לו, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אחד כמוני, הוא אומר לו לא, לא אתה לא יודע אתה לא יודע תורה, ככה אומר הילדית שלי, אתה לא יודע תורה, יש סוד, לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שולח יהודי אל המקומות הכי הכי רחוקים מהקדושה, כשיום אחד הוא יגלה אמונה ותדע, אוהב אותך באהבה גדולה ועצומה. אומר לו, איפה זה כתוב? האמריקאי זה אומר מכאן הם הגיעו לתורה עתיקה סתימה, הוא התחיל ללמד אותו קבלה אומר לו שלמה המלך, התחיל להביא לו את הירידות של אדם הראשון, של שמשון הגיבור עם הפלישתיות, וה... והכי העריך איתו על... על שלמה המלך, אומר לו מה אתה חושב שלמה המלך, בשביל מה הוא התחתן עם תשע מאות תשעים ותשע נשים, אתה חושב שהיה לו כזאת כאווה? אתה יודע שבן, איזה, החכם מכל אדם, אומר לו יש ניצוצות קדושה שנמצאים אצל הגויים ואצל הגויות, ולפעמים יהודי צריך ללכת להביא את זה, הוא שלח אותך, אתה נשמה כזאת גבוהה, הוא שלח אותך להביא את הניצוצות האלה. ההוא ישב שעתיים וחצי רק לשמוע את התורה הזאת. עכשיו הידיד שלי אומר לי כל רבע שעה הוא מסובב, היהודי הזה אומר לו תגיד אתה בטוח שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי? כל רבע שעה הוא שואל אותו את השאלה הזאת, <laughs> הוא היה צריך, הוא היה אמור לבוא לידיד שלי פעם אחת ואחרי ארבעה ימים היה צריך לחזור לארה״ב הוא עיכב את הנסיעה שלו בעוד שבועיים כל שלושה ארבעה ימים הוא בא לשם והידיד שלי הוא אדם חכם. הוא אומר לי אני יודע מה הוא בא, הוא בא רק לשמוע ממני שוודאי בטוח שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי והוא יודע איך לשכנע אותו. בקיצור ישבו, למדו תורות, עתיקה סתימה, ההוא יושב ככה פעור פה והוא נמשך כמו פרפר אל ההוא, הוא נמשך אליו. האמריקאי הזה אה, ל... אחרי שבועיים הוא חזר לעצות הברית. ואני מדי פעם בפעם אומר לו, לא, תשמע, אתה יודע מה קורה איתו? הוא אומר, תשמע, אני לא יודע כלום מה קרה איתו, אין לי שום מושג מה קורה איתו, זה מנהל מועדוני לילה במיאמי ביט של הדברים הכי הכי חריפים שם בפלורידה. אז ה... ה... הידיד שלי אמר לי, תשמע, אני לא יודע כלום, אני זרקתי פה מה שזרקתי, ואני לא יודע מה קורה שם, שאני... הוא אמר, אני גם לא רוצה להתקשר אליו, אני לא רוצה לקלקל לקדוש ברוך הוא את המהלכים, אני יכול לדבר איתו, אני יודע, אני שטויות, אני יכול לקלקל. וככה, בשנה האחרונה, מדי פעם בפעם אנחנו מזכירים את זה, לפני שבועיים היהודי הזה הגיע לארץ, הגיע לארץ, נחת בארץ, רק התארגן וזה, בא ליהודית שלי. הוא אומר לידיד שלי, תשמע, אני לא יודע איפה אני חי, אני לא יודע מה אני רוצה, אני רוצה לעזוב את כל העבודה הזאת, כבר אני במהלכים של לעזוב את העבודה הזאת, אתה לא יכול לחיות עם זה, אתה יכול לקחת אותי לאיזה רב שיגיד לי מה לעשות? שלשום, רק אני אספר, שלשום הוא היה אצל הרב ברלנד שליטה, היהודי הזה, יהודי שלא יכול לסבול כיפה, הוא היה רואה כיפה הוא היה מתרחק קילומטר. שימו לב, זה, זה כל הסיפור הזה, זה באר משה, זה דוגמה של באר משה. זה להראות ליהודי שנפל, לה, לא לה, זה כנראה, אני חושב שהיהודי הזה, יש ארבע רוחות שמיים, הוא יצא מאיזה צד, כבר, עבר כבר את הארבע רוחות שמיים, הוא כבר עבר אותם. אבל התורה, האור של משה רבנו, שהסתכלות ורבנו שלח בארץ, זה להאיר לכל יהודי, להזכיר לכל יהודי את הנשמה הקדושה שלו. וברגע שיהודי רק נזכר, מקבל ניצוץ, שהוא נשמה קדושה, זה אפשר לראות, זה ברגע אחד, בן אדם, יכול לחיות בהפך הכי גמור מהקדושה זה לוקח לו בדיוק שנייה אחת הכל להתהפך וכל זה למה? כי כל הפיתויים של העולם הזה זה עדיין במסגרת העולם אבל הנשמה של האדם היהודי זה חלק אלוקא ממעל זה אור אין סוף כל העניין של באר משה וההסתכלות הזאת בארבע רוחות שמיים, כל המסירות נפש של רבנו ללכת בדלת אמות האלה שהוא הלך בחיפה כל, כל זה זה היה בשביל הנקודה הזאת בשביל הדבר הזה להמשיך אור רוחני, תורה, אמונה, לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא במקומות הכי רחוקים וזה הצדיקים פועלים אבל צריך לדעת שאנחנו עוזרים להם בזה הם הכינו את כל היסודות של הדבר, הכל, בכל מקום יש, אבל כל התחזקות שלנו כל פעם שאנחנו לומדים את התורה של הצדיק מתחזקים אחד עם השני וכשעובר עלינו מה שעובר עלינו אנחנו מתחזקים, מה אנחנו עושים? ממשיכים את הגילוי הזה עוד ועוד לעומק לכן זה צריך לדעת כל אחד שמתקרב, כל אחד שמתחזק, כל אחד שמתבודד, מאיר את האור הזה עד שבעזרת השם אנחנו נראה המשיח, כך אמר לי אחד הצדיקים, שהמשיח רק מחכה שבתל אביב יהיה מהפכה, וזה, הוא מחכה לתל אביב. חולון כבר די בסדר ביחס לגאולה, בת בתים כבר, כבר הצטרפו לחולון, עכשיו רק תל אביב, רק מחכים לתל אביב שתתהפך, יהי רצון שנזכה לזה מהר.